יאללה. הגה צד שני. איתן, תשאיר הגה. זהו. מדהים, אני פה עמדתי האלוף שהלך מיוחד, יצא מהבית כדי לעזור לי. באמת, אני ברוך השם, הייתי תקוע פה מהבוקר. מהבוקר, וברוך השם, בזכותכם, בזכות מתי היקר, יצאתי עכשיו מהבוץ. זכות ידידים. זכות ידידים, זכות עם ישראל. ברוך השם, רק זה מה שיוציא אותנו מהגלות, בעזרת השם יתברך. אשריכם. אמן, אמן. אשריכם, תזכו למצוות. טוב, חברים, ערב טוב. קראו לנו פה לתכשיט הזה, שקוע במים, אבל לא רציני, סתם. נשחרר אותו, בחור טוב. יש איתנו את אליהו סולימן. ערב טוב. הנה, התקוע. בחורצ'יק, מה העניינים? אתה מבין שאנחנו מחלצים אותך, ואם חס וחלילה קורה משהו, אנחנו לא אחראים. מבין וחתמת. אילן היקר מלבנים. גם מבין וחתמת. יפה אילן, זה כיף לפגוש אותך, אבל תשתתף יותר, תבוא, יש להם טיולים, יש הרבה גיבוש. טוב חברים, מה שעשינו, הנה, אנחנו פה עם הכננת, נמשוך אותו. אליהו, אתה בניוטרל, כן? לא, אני שואל את אליהו שלי. יאללה, הנה עוד חצי דקה, חבר'ה, מוצאים אותו לחיים טובים ולשלום. תודה רבה לידידים, באמת הצלה גדולה, השם יעזור לכם, ייתן לכם הצלחה לכל המתנדבים. אמן. תודה רבה. השם ישמור אותך, גבר. תודה רבה לאליהו סולימן שבא לעזור לי. אילן היקר, שעכשיו אני... עכשיו ראיתי אותו בפנים סוף סוף, והוא הבטיח גם אחרי המלחמה בעזרת השם חברים שהוא ישתתף בטיולים, בערבי גיבוש, יהיה יותר פעיל. והוא לא צמחוני, אז אליהו דואג לנו. שיהיה לנו יום טוב. ברוך השם, סיימנו את האירוע. מלווה אותו, שיגיע למקום מבטחים. המחפרון של חברת מקורות הוציא את האמר מהשלולית העמוקה והקשה. עכשיו אנחנו מוציאים אותו עד הכביש כדי שגרר יוכל לקחת אותו אחרי שהוא שתה מים. עוד 5 דקות הוא כבר במקום בטוח. ידידים, אין על ידידים. וואלה, אין עליהם, הצילו אותנו. טוב, אנחנו שאותכם. רק תשמרו על עצמכם. יאללה. יאללה, אל תתן גז, כן. יש מלא פה.